שלום לכולם, כאן נועם קורל גלעד עם תוכניתנו שיחה מיסטורית של הרי האור, ואני מתנצלת על האיחור היום. אני מזמינה את כולנו לשבת בנינוחות. הדבר ראשון, לקחת כמה נשימות פנימה, כשבשאיפה אנחנו שואפים אור. אפשר לשאוף ישירות את האהבה של הבורא העליון. אפשר גם להוסיף את השמש המרכזית העליונה אל תוך האור שאנחנו שואפים, וכשאנחנו נושפים ניתן לעצמנו לשחרר כל מה שאנחנו רוצים לשחרר, כל מה שלא מתאים לנו כרגע, בין אם מדובר ברגשות, במחשבות, טרדות, דאגות. פשוט נאפשר לכל הדברים האלה להשתחרר אל תוך האדמה, מתוך ידיעה שהאדמה עושה עבודה של התמרה על הרגשות, מחשבות, תרדות הללו. ניתן לעצמנו מעט זמן לתהליך. וכך נאפשר לעצמנו להתמלא ביותר ויותר אהבה מהבורא העליון ומהשמש המרכזית. וככל שאנחנו נושפים יותר ויותר פנימה את כל מה שאנחנו רוצים לשחרר, כך מתפנה יותר מקום. לאנרגיה של האור, של השמש המרכזית, של האהבה. ובשלב הזה אני מזמינה באהבה רבה את הבורא העליון, את הבורא האחד, את לורד מלכי צדק האחד, מאסטר תורס האחד, איזיס האחת, את כל הפמליה שתמיד מלווה אותנו, שתמיד נמצאת איתנו בכל התהליכים שאנחנו עוברים כאן, כולל כל המסדרים וכולל תושבי האור של ערי האור בכדור הארץ ובמקומות אחרים, וחולל את כל בני ובנות משפחת האנושות מעצם היווצרות האנושות ועד היום. כמובן מי בהם שבוחר ובוחרת להצטרף אלינו. וכעת נתחיל לקרקע את האנרגיה הזאת שאנחנו מקבלים, שואפים לתוך הרגליים ולחפות הרגליים. ונאפשר לרגליים שלנו להתארך, לחלחל לתוך האדמה, ולהגיע
אל תוך הלב של כדור הארץ, אל תוך לב הגרעין של כדור הארץ. שם נמצא הלב של אמא האדמה. נתחבר כעת אל הלב של אמא האדמה ונאגן את האנרגיה שאנחנו מקבלים נבקש כמובן כשאנחנו שואפים למלא את כל הגופים שלנו וגם את הנשמה. גם אם אנחנו לא עושים את התהליך בדרך הרגילה של השאיפות והנשיפות להרחבת האנרגיה לכל הגופים, אנחנו עדיין יכולים להתכוונן לכך שזה קורה. ולאט לאט נפנה את תשומת הלב שלנו לכפות הרגליים ונתחיל לשאוף מהלב של אמא האדמה איכויות של יציבות, ביטחון, קרקוע, נוכחות, שורש, עיגון מלשון עוגן ובית. עם השאיפה נשאף את האיכויות הללו במעלה הרגליים האנרגטיות שלנו ובנשיפה נרחיב לכל הגופים וכך בכל פעם בכל נשימה נשאף יותר למעלה ונרחיב לכל הגופים המעודנים ולנשמה עד לאותה נקודה, עד שנגיע אל צ'קרת הכתר. כמובן לא הזכרתי זאת, אבל גם האחים והאחיות מהחוות הכוכביות המיודדות עם כדור הארץ נמצאות איתנו כאן. לתמיכה בכל התהליכים שאנחנו עוברים. וכפי שידוע לכם, במקרים רבים מאוד, אין לי מושג, ברוב המקרים, אין לי מושג על מה תועבר התוכנית, מלבד פעמים בודדות יחידות שבהן למעשה כן דובר על תוכן מסוים שמור לעבור, אבל ברוב המקרים הכל פתוח וכך גם היום. אנחנו את העבודה שלנו מול דעש עשינו, את החלק שלנו כבני אנוש. עכשיו הגיע הזמן לשחרר את הדברים אל הבורא עצמו, שיקח וייצור את החלק שלו בבריאה המשותפת שלנו, שאנחנו רוצים לברוא איתו ביחד מול הסיטואציה הזאת. ואנחנו נראה עוד מעט, אני כבר מרגישה ורואה את מאסטר טוס האחד עומד מוכן ומזומן להעביר לנו הדרכה. אז בקרוב מאוד אעביר אליו. את רשות הדיבור.
אני מעבירה כעת את רשות הדיבור למאסטר טוס האחד. שלום לכם יקרים ויקרות, בניי ובנותיי. רוצים אנו היום לתת לכם כלי או מעין מכשיר חדש אשר באמצעותו תוכלו להקטין את הפער שבין המצוי בעולמכם לבין הרצוי. כלומר, אם נדבר על אותם דברים אשר דיברנו בפעם הקודמת, למעשה הכאוס אשר רואים אתם כאן בכדור הארץ נמצא בפער עצום מאותה הוויה של המימד החמישי אשר מתוארת לכם כהרמוניה, כאהבה, כשמחה, כשלמות, כשיתוף פעולה, כשלום, כשלווה. עליכם להבין כי יש צורך בכלי נוסף לאלו אשר אתם זורעים, לזרעים אשר אתם זורעים, על מנת להגשים פוטנציאל של התממשות עבור הדברים אשר מאמינים אתם כי הם לטובה עבור כדור הארץ. אנו נעלה כעת אל הממד ה-13 כאשר ממנו נמריא אל בית הספר למסתורין בגיזה הממתין לנו וממתין לכם לצורך העבודה המשותפת. מוזמנים אתם
להתמלא, ליצור את אותו צינור המחבר לאהבת הבורא העליון, להתמלא כל אחד ואחת מכם באנרגיות אלה וליצור מהן אנרגיה נוכחת ועוצמתית אחת. וכעת אפשרו לאנרגיה זו להתרחב לתוך כל גופיכם, כולל נשמתכם. וכעת החלו ליצור את מרכבות שלכם, כל אחד ואחת בהתאם לבחירה. ואנו יוצרים סביבכם כעת גם מרכבה קולקטיבית עבורכם ועבורנו כאחד. וכעת אנו עולים אל הממד ה-13. נפעיל את המרכבה הכללית ונתחיל לעלות מהממד השלישי לרביעי ולחמישי. ומהחמישי ועד ה-13 בכל מימד ומימד נעצור להתאמת תדרים. ניתן את הזמן כעת עד למימד ה-13. וכעת אנו נכנסים אל המימד ה-13, וכל אחד ואחת מכם מוצא ומצאת את מקומו השמור לה. אינכם מתיישבים ומתחילים להיטען באנרגיה עמוקה ועוצמתית של הבשלה וריכוך בכל ה-DNA שלכם, בכל רבדיו ובכל הגופים המכילים אותו. וכעת נבקש לזמן את המהות המייצגת הן של כדור הארץ ככוכב והן את הנשמה של כדור הארץ אל מרכז המרכבה הכללית שבנינו.
ונתחיל להזרים גם אליהן, אל אותן מהויות מייצגות אנרגיה עוצמתית ביותר של ריכוך והבשלה, על מנת להכין אותן לקבלת אותו חלק אשר יש להשלימו בכדי שיוכל לחבר ולמזג ולקשר בין המציאות הקיימת כעת בממד השלישי הנראית לעין לבין המציאות המתקיימת בממדים הגבוהים יותר. וניתן לתהליך זה להתרחש בטרם נרד אל בית הספר למסתורין, הממתין לנו בגיזה. נבקש כעת להזרים גם מתוכנו, מתוך אזור מקלעת השמש, מתוך אזור הלב ומתוך האזור שביניהם, אלומות אנרגיה עם איכות מועצמת זו אל תוך שתי המהויות המייצגות הנמצאות במרכז המעגל, ואם נבחר בכך נוכל להקרין גם כפי שהקרנו בפעם הקודמת מהעין השלישית ומחפות הידיים שלנו אל תוך המהויות הללו. נבקש גם להתחבר לתורוס המרכזי העצום שנוצר כעת בין הבורא העליון לבין הלב של אמא האדמה, כאשר הן האנרגיה היורדת והן האנרגיה העולה עוברות דרך הערוץ המרכזי של כל אחד ואחת מאיתנו כעת. גם בגופי בני ובנות האנוש וגם בגופנו אשר נמצאים ברטט שונה כעת מכפי שהיה בתוך גוף אנושי.
וכעת אנו נתחיל לרדת מטה מטה אל בית הספר למסתורין הנמצא בגיזה באותה מרכבה גדולה. כאשר המהויות המייצגות אשר זימנו יורדות יחד איתנו אל בית הספר למסתורין, אנו מפעילים כעת את המרכבה הכללית ומתחילים לרדת כבמעלית ממימד למימד. כאשר סיחור המרכבה הכללית גורם ליצירת שדה אלקטרומגנטי מאוחד ומאוזן בין כל הצדדים הלוקחים חלק בדבר, ונאפשר כעת את הירידה חזרה אל אותם מימדים אשר בהם נמצא בית הספר למסתורין. ראשית נרד אל הממד השלישי ובו נראה את הפירמידות, אך מאותו הרגע כאשר מתחילים אנו לרדת סביב הפירמידות, נכנסים אנו אל ממדים ומרחבים שונים לחלוטין מהקיימים בממד השלישי. למעשה בית הספר למסתורין מכיל כמה וכמה מרחבים, כמה וכמה מימדים, החל מהמימד החמישי וחלה בממדים גבוהים ביותר, אשר את חלקם אינכם מסוגלים לראות בעיני בני האנוש, ולכן גם כאשר נכנסים אנו לבית הספר למסתורין אשר נמצא בגיזה, ישנם, ניתן לומר, אגפים שלמים אשר מוסתרים מעיניכם, אשר אינכם יכולים להבחין בהם, מכיוון שרמת הרטט של אותם אגפים נמצאת בממדים אשר אליהם אין יכולה להגיע נשמת האדם כאשר היא עדיין בגופו, ואין נשמתו יכולה לגעת באותם המרחבים כאשר הינה עדיין מחוברת לחלק פיזי האוחז בה. כאשר אנו מגיעים אל הממד החמישי, אנו מבקשים איזון נוסף. אט אט אנחנו רואים את אזור הפירמידות כאשר הוא ברור יותר ונוכח למולנו. אנו מגיעים אליו מלמעלה ורואים את העננים, ענני האור המקיפים את הפירמידה הגדולה. אנו רואים גם ברקים בצבעים ובצורות שונים, הפעם בעיקר בצבע שהוא צהבהב לבנבן זוהר, אשר נורים מהפירמידה אל העננים ומהם חזרה אל הפירמידה, ממש כברקים חשמליים אשר מכירים אנו על פני כדור הארץ, אך ברקים אלה בעלי תדר אחר, בעלי תדר גבוה במיוחד, אשר למעשה מזין את הפירמידה ומאפשר לפירמידה להמשיך ולתפקד בצורה המיטבית והמדויקת ביותר האפשרית. מתוך חיבור לממד השלישי ולממדים גבוהים הרבה יותר. כעת אנו אט אט נכנסים אל תוך העננים הסובבים את הפירמידה. אנו נתחיל ליצור כל אחד ואחת מאיתנו תורוס אישי, בנוסף לתורוס המרכזי שאנו מהווים חלק ממנו בתוך המרכבה. ניצור גם כל אחד ואחת מאיתנו תורוס אישי, הן עולה והן יורד בו זמנית.
ונאפשר כעת לתורוסים שלנו שאנו בונים ויוצרים כעת בין הבורא העליון לאמא האדמה אשר זורמים דרך הערוץ המרכזי שלנו בזרם הראשי והאנרגיות העולות והיורדות של התורוס הן סביב קרום ההילה שלנו. נאפשר לתהליך להתרחש כעת זמן קצר. אט אט נאפשר לברקים ולאנרגיית העננים להתמזג באנרגיית התורוס שלנו הן האישית והן כחלק מהתורוס המרכזי הענק הקיים המחבר בין שמיים וארץ דרך מרכז המרכבה הקולקטיבית שלנו. נאפשר את התהליך הזה כעת. וכעת אנו מגיעים אל קרקעית הפירמידה, כלומר אל מרגלותיה, וכל המרכבה האדירה שלנו מתכווצת, ואנו נשאבים פנימה דרך הקירות של הפירמידה הגדולה אל תוך מרכזה, עומדים על הקרקעית שעליה מסורטט פרח החיים, פרח האהבה, כקבוצה. ואורות המדהימים מתחילים להגיע אלינו מכל הכיוונים, אורות בצבעים שונים, ברטטים שונים. נאפשר לעצמנו לקבל את הקרנת האורות הללו. אלו ממש אלומות של אור בצבעים מסוימים, אשר כל צבע יש בו גם שקיפות. וכל אותן אנרגיות מגיעות לכל אחד ואחת מאיתנו ומקרינות אותנו. וכל זאת על מנת להאיץ תדרים בתוכנו ולהתאים את התבניות שלנו לרמת הכנה עמוקה נוספת. ניתן לכל אחת מהאלומות הצבעוניות לשהות על כל אחד ואחת מאיתנו זמן מסוים על מנת שנקלוט ונספוג את התדר של אותה אלומת אנרגיה בכל ה-DNA שלנו. נאפשר לעצמנו לנשום את האיכויות הללו, לספוג אותן לתוכנו,
הן כאינדיבידואלים והן כקבוצה שלמה. כל התדרים אשר אנו מוקרנים בהם, הם מוקרנים בו זמנית בשני רמות רטט, בשתי רמות רטט, שני רמות תדרים. רמה אחת אשר קיימת בתדר הנגלה עבורכם ועבורנו, והרמה השנייה ברטט אשר הוא מעבר ומעל לספקטרום הנראה. אך גם הוא קשור לאותו צבע אשר מוקרן. אין סדר מסוים בהתאם לצ'קרות אשר באמצעותו יורדות אלומות האור עלינו, אלא כל אחד ואחת מאיתנו האלומות משתהות בהתאם לצרכים האמיתיים שלנו, של אותו סוג אנרגיה. מכיוון שכך נראה אחרים שסיימו את התהליך מהר יותר, אחרים שלא כל כך ברור להם מה לחוות ומה לעשות. ואחרים אשר יודעים בדיוק מהי האנרגיה אשר עליהם לקבל, ומאיזה מקור ועד איזו הגבלה. לאפשר לתהליך להתרחש מעט, זמן קצר נוסף, ונבקש כעת להקרין את כל המרכבה באלומות אור, כאשר כל אחת מאלומות האור אשר כוללת את כל המרכבה מכילה בתוך הרטט שונה. האחת את הרטט הקיים בממד השלישי אשר אליו אתם נחשפים כעת בצורה עמוקה יותר ויותר, מכיוון שזהו רטט של שינוי. אחת מהאלומות מכילה בתוכה את תדרי הביניים שבין התדרים הנוכחיים על פני כדור הארץ בממד השלישי לבין התדרים הגבוהים יותר של הממד החמישי. כלומר, היא מכילה בתוכה את איכויות המעבר, עוצמות המעבר, ולמעשה את כל הדברים אשר אנו זקוקים להם, או אם ניתן להגדיר נכון יותר, זקוקים אתם להם, על מנת אכן להעלות את התדר לרמת הממד החמישי. ולכן רמת הביניים מכילה בתוכה הן את כל הקשיים, אך הן את כל הכלים, כל הפתרונות,
כל העוצמות וכל האנרגיות. שיש לכם צורך לקבל על מנת לעבור את המעבר בצורה פשוטה וקלה יותר. ונבקש על אומה נוספת אשר מכילה את תדר הממד החמישי. כאשר למעשה תדר הממד החמישי הוא פלטפורמה לכל הממדים הגבוהים יותר ממנו והלאה. ולכן ההתעקשות עמכם יקרים היא ראשית חיבור לממד החמישי. מכיוון שכאשר מתחברים אתם אל הממד החמישי, יכולים אתם להתחבר מממד זה לכל מימד גבוה אחר האפשרי עבורכם. ונאפשר בעיקר לאנרגיית הביניים שמשלבת בתוכה כעת כאילו אורגת מלשון אריגה, מחברת בצורה של אריגה בין אנרגיית המימד השלישי לאנרגיית המימד החמישי, כאשר ישנם דברים אשר היא לוקחת מהמימד החמישי ומורידה לשלישי, וישנן איכויות שהיא לוקחת מהשלישי ומעלה לחמישי. למעשה אנרגיית הביניים הזו בקצוות, בכל אחד מהקצוות שלה, מתאימה את עצמה אל התדר הקרוב אליה, אך ככל שבעצם מתקדמים אל המרכז של אותו תדר ביניים, הוא מכיל בתוכו את האנרגיה החדשה אשר נוצרת מההתמזגות של שני הרבדים, של שתי אלומות האור הנוספות המייצגות רבדים נוספים. ניתן כעת לתהליך גם של התפירה, האיחוי, החיבור בין שני הקצוות של אותו תהליך להיעשות כעת. נראה כיצד הוא נעשה גם בתוך המרכבה הקולקטיבית המכילה את כולנו, ונעשה בין התדרים היורדים על כל המרכבה שלנו, על כל הנוכחים כאן. ונבקש כעת מאותן אלומות אנרגיה להאיר גם עלינו כקבוצה קולקטיבית בתוך המרכבה, וגם על המהויות המייצגות של גאיה, נשמת כדור הארץ, ושל כדור הארץ כפלנטה, ככוכב. וניתן לאיכויות אלה, יחד עם החיבור הנעשה ביניהן, לרדת ולהזין להעצים את כל האיכויות החדשות המתבססות על האיכויות הקיימות גם בתוך המהויות המייצגות עצמן.
נבקש להפעיל כעת את תדרי ורטטי האנרגיה הללו על מנת להאיר בתוך ה-DNA של כל אחד ואחת מכם את אותם זיכרונות אשר הגיע זמנם להתעורר, להיפתח ולעלות על פני השטח. אותם זיכרונות אשר קיימים בכל אחת מהקבוצות של ה-DNA בתוך כל אחד מה-DNA. כלומר, כל תא אשר מכיל DNA, מכיל DNA בשלושה רבדים. ברובד הפיזי, ברובד אשר הוא בין עשרת הגדילים הנוספים, הסלילים הנוספים, הקבוצה השנייה שהיא ברובד שבין ה-13 ל-24, והקבוצה השלישית בין ה-25 ל-36. פשוט נביע כוונה כי אנרגיות עוצמתיות אלה אשר זורמות כעת לתוכנו מפעילות מנגנונים עתיקים אלה מחדש, וניתן לתהליך להתרחש כעת. וכעת אט אט מצטמצמות האלומות הללו, ואנו מתחילים לרדת אל תוך האולם המרכזי של בית הספר למסתורים כקבוצה. כעת אנו נכנסים אל האולם, אל אולם הלמידה של בית הספר למסתורים. כאן, במקום זה נעבור היום שני תהליכים אשר אחד מהם קשור להטמעת כלי מיוחד לתוך ה-DNA שלכם, אשר יאפשר לכם להתחבר אל הפוטנציאלים ולאחד ביניהם במידה ותבחרו בכך, במידה ותבחרו לעשות זאת. והדבר השני, אנו נעביר אתכם כעת סוג של מעין התחול מחדש של ה-DNA שלכם ברמות העמוקות ביותר הקשורות להפעלת התדר והתוכנה החדשים אשר יאפשרו לכם למזג בין אותם חלקים של הממד השלישי אל המעבר לחמישי. מכיוון שאצל רבים מכם אותם חלקים קיימים אך הם רדומים, וניתן אף לומר כי ישנו חלקיק מסוים אשר התנוון בתוך אותו מנגנון ואשר אותו יש להחליף, כך שלמעשה היום הדבר אשר אנו נעשה הוא גם הטמעת אותו חלק, אותו כלי אשר עליו דובר, והן סוג של ניתוח אנרגטי רב-ממדי בתוך ה-DNA שלכם, בתוך אותו מנגנון אשר אמור לאפשר את המעבר.
המעבר, כלומר אותו דבר אשר חסר כעת לחיבור ולהשלמה, על מנת שניתן יהיה לעשות את החיבור ואת הקישור בין הממד השלישי לממד החמישי, מכיוון שעבור רבים מכם קיימים שני הממדים במקביל, ועבור רבים מכם חיים אתם את חייכם במקביל, לעתים במצבים אשר כמעט אינם בלתי אפשריים, מכיוון שמי שבוחר להיות אך ורק בממד החמישי ואינו מחובר לממד השלישי, למעשה לא יוכל להגשים עד הסוף את מטרותיו, את ייעודו, את אותם הדברים אשר יש בהם צורך. ומי אשר תקוע בממד השלישי ורוצה להגיע לחמישי, חייב למצוא בתוכו את אותו כלי אשר יוכל לעזור לו ליצור את השינוי, ליצור את המעבר מהרטט והפאזה הקיימים, אל מקום שבו ניתן יהיה לחבר ולמזג בין שני המימדים בו זמנית, על מנת שהפער בחוויה לא יהיה כה עמוק כפי שהוא פעמים רבות עבור אלה אשר בחלקם נמצאים ונוכחים באופן עמוק יותר בממד החמישי. זכרו כי הממד השלישי עדיין חשוב עבורכם, הוא עדיין הבסיס לקיומכם בתור גוף פיזי, הוא עדיין הבסיס אל אותם מקומות אשר ניתן לכם כעת עוד הזמן לשנות, לשפר ולהתאים אל רובדי הממד החמישי. זכרו, כפי שנאמר לכם בפעם הקודמת, אין המטרה לעזוב את הממד השלישי, כי אם להתחבר אל הממד החמישי ולהוריד את החמישי אל השלישי, ובכך לקדש את החומר, ובעצם קידוש החומר עולה הרטט של כל השלם כולו, ונעשית ההגשמה המלאה של הרוח בתוך החומר. כעת אנו נתחיל בשלב הראשון. כל אחד ואחת מכם יושבים במקומות שלכם. אנו יוצרים כעת עבורכם את אותו מכשיר אשר בקרוב ניתן לכם להטמיעו. אם תתבוננו, תראו כי כפי שזוכרים אתם, ישנו מכשיר מסוים אשר הוא מייצר את אותם כלים אשר בחלקם חיים וביולוגיים ובחלקם טכנולוגיים. אנו נאפשר כעת לתהליך להתרחש בתוך המכשיר אשר מייצר את אב הטיפוס הראשוני של אותו כלי אשר אימו נעבוד. ובינתיים האנרגיה העוצמתית של ההבשלה והריכוך יורדת עליכם ועל כל הפמליה כולה, מכיוון שכל מי שנמצא בפמליה זו יקבל את אותו כלי בהתאם לרטט המדויק עבורו ועבורה, גם אלה אשר אינם בגוף פיזי כעת וגם אלה אשר נמצאים במסדרים בדרגותיהם. מכיוון שזוכרים אתם כי הלמידה היא אינסופית והיא מתרחשת גם בדרגת האלוהות עצמה באמצעותכם.
כעת אם תתבוננו בתוך המכשיר, תראו כי נוצרת מעין הוויה, מעין סמל, אשר במבט מסוים מזכיר מעט סוג של מעין נחש או תולעת, אך עווה מעט בעובי של אצבע, מעט פחות, כאשר הוא בנוי בצורה מסוימת והוא חי ונושם, כלומר גם הוא סמל נוסף הקשור לאותה סדרה של סמלים ביולוגיים חיים. סמל זה בנוי בצורה כזו אשר מזכירה ספירלה יורדת, ובשלב מסוים אותה ספירלה הופכת לצינור היורד מלמעלה למטה, אשר מתחיל ליצור בתורו ספירלה מתרחבת כלפי מטה. ניתן לדמות זאת מעט למי מכם אשר מכירים כלי מעץ אשר משתמשים בו על מנת לקחת דבש. כלי זה בנוי בצורה רחבה משני הצדדים, כאשר במרכז ישנו עץ המחבר ביניהם. ישנו כפיס עץ המחבר ביניהם. אך כאשר מתבוננים אתם על אותו סמל אשר נוצר כעת, למעשה הוא נראה כספירלה עבה אשר חלולה במרכזה. כלומר, אין כל מילוי, אלא קיים המעין נחש הנמצא בצורה ספירלית יורדת באותו עובי, עד שלקראת שלב מסוים הספירלה מוצרת, כפי שרואים לעתים במערבולת, וכאשר מגיע החיבור, סיום המערבולת, הקצה שלה הפנימי, נוצר למעשה מעין צינור המחבר אל החלק התחתון של אותה ספירלת נחש חיה. זהו מעין נחש העשוי מאנרגיית זהב חי. זכרו כי מהות הנחש ברובד העמוק היא טרנספורמציה, מכיוון שיש בו את השינוי מהרעל לתרופה. הוא זה אשר הופך את אותם מקומות קשים ביותר למקומות של ריפוי. ולכן זהו נחש אשר גם מסמל את אנרגיית הקונדליני וגם את אנרגיית ההתמרה העמוקה והעוצמתית ביותר אשר יכולה להיות. אותו סמל חי ונושם כאשר למעשה הוא פועם בו זמנית מעלה ומטה ומתארך ומתכווץ, מתארך ומתכווץ, אך הוא גם חי. הוא מתרחב ומתכווץ, מתרחב ומתכווץ. ולמעשה אנחנו ממש רואים כאילו מדובר בנחש זהב אשר הוא חי, אשר מגולגל בצורה של ספירלה, והאנרגיה אשר עוברת, עוברת למעשה בתוך הנחש עצמו, דרך הספירלות של הנחש עצמו, אל הצינור אשר גם הוא חלק מהנחש עצמו, ומקצה הצינור התחתון אל הספירלה ההפוכה, אשר גם היא חלק מהנחש עצמו. כך למעשה פועלת העבודה, כאשר באותה מידה האנרגיה יכולה להיכנס מהחלק התחתון של ספירלת הנחש. למעשה יש לו כאילו שני ראשים, אין לו ראש וזנב, אלא שני ראשים. בכל אחד מתחילת מראשית הספירלה קיים מעין ראש נחש. דרכו נכנסת האנרגיה אל תוך הנחש עצמו,
אשר מעביר אותה את ההתמרה, את החיבור בין שני החלקים. ניתן לומר כי כלי זה עובד הן במעבר מלמעלה למטה, מאנרגיה גבוהה אל התמרה, אל אנרגיה נמוכה יותר, והן מלמטה למעלה בהתמרה, מאנרגיה נמוכה לאנרגיה גבוהה יותר, והן בצורה נוספת של כניסת אנרגיה משני הקצוות בו זמנית, ובאמצעות הצינור ערבולן, מזוגן, התמרתן, ויצירת אנרגיה חדשה אחרת אשר זורמת אל שני הקצוות ומתוכם אל שני המקומות אשר אותו מכשיר מחבר ביניהם בו זמנית. כעת אנו משכפלים כלי זה. כל אחד ואחת מכם מוזמנים לקחת כלי זה ולבקש להטמיע אותו. ראשית, בנשמה שלכם, בגוף הנשמתי שלכם, בגוף השכלי שלכם, בגוף הרגשי, באתרי ובפיזי. כאשר בפיזי משתכפל הכלי הזה פעמים נוספות, כלי אחד מוטמע בתוך בלוטת האצטרובל ופועל בתוכה, כלי אחר מוטמע בתוך הלב ופועל בתוכו, כלי אחר מוטמע בתוך הצ'קרה השנייה ופועל בתוכה. שכפולים נוספים נכנסים לתוך כל אחד ואחד מה-DNA שלכם, על כל הקבוצות, על כל הרמות, בכל אחד מהגופים ובנשמה עצמה, ואנו נעבור ביניכם כעת ונעשה את תהליך ההטבעה. פשוט התכווננו לקבל סמל זה לתוך הווייתכם ולהפעיל אותו, מתוך ידיעה כי סמל זה יאפשר לכם ליצור מצב הרמוני יותר, מצב של חיבור, מצב של התמרה ואיזון בין הממדים. הוא זה אשר למעשה ייצור את אותה נקודת שינוי, את אותה נקודת היפוך, אשר תעזור לעבור מהצד של שלושת הממדים אל הצד של חמשת הממדים בהתמרה, שלא מתוך עזיבת הממדים, הממד השלישי, ושלא מתוך ניתוק מהממד החמישי, אלא אותו הדבר ייצור למעשה את החיבור והאיחוד בין שני הממדים באמצעות אותו הכלי ועבודת ההתמרה אשר הוא עושה. אנו עוברים כעת ביניכם, מטמיעים כלי זה, הביאו את כוונתכם לקבל את הכלי הזה ולהשתמש בו, הביאו את הסכמתכם לקבל כלי זה ולהשתמש בו, הרגישו את הרטט שלו מכיוון שיש בו רטט אוהב וחמים, אפשרו לרטט להתחיל לפעול בתוככם וליצור את התדר החדש אשר הוא יוצר, הן בבלוטת האצטרובל אשר הוא מפעיל אותה באופן עמוק ועוצמתי עוד יותר, הן בלב ובמרחבי הלב אשר הוא יוצר שם את ההטמעה ואת ההתמרה ואת החיבור שבין שני הממדים השונים, והן בצ'קרה השנייה, כאשר שם אותו כלי מתחיל להרות וליצור את החיבור הקיים ואת החדש הנוצר מחיבור שני הממדים, כפי שהחיבור בין הזרע לבין הביצית
יוצר ביצית מופרית אשר היא דבר חדש אשר לא היה קודם לכן, לא בתוך הזרע עצמו ולא בתוך הביצית עצמה בנפרד, אלא אך ורק בחיבור ביניהם נוצרים החיים. תנו הוראה כעת לכל הסמלים החיים הללו להיטמע בכל המקומות אשר בם יש צורך ויש רצון שיטמעו, על מנת לעשות את העבודה. זכרו את כל הגופים ואת הנשמה. וכעת אנו מזמנים את כל המאסטרים והמאסטריות השייכים לאנרגיית הריפוי, וכל המאסטרים והמאסטריות הקשורים להנדסה האנרגטית הקשורה לבריאת האדם מלכתחילה. אך אין כוונתנו חלילה לאותם אלה אשר הגבילו את ה-DNA שלכם, אלא לאותם פליאדנים, סיריאנים וונוסיאנים אשר לקחו חלק ביצירת הגזע של המין האנושי כולו. וכעת הם מגיעים ואנו נבקש מהם להעביר אתכם את תהליך ההתחול מחדש והניתוח אשר אמורים אתם לעבור. כמובן שכל שאם יש מישהו בכם או מישהי מכם אשר אינם רוצים לעבור התחול זה או ניתוח זה, הרשות נתונה בידם פשוט להתכוונן לכך שהם אינם רוצים בכך, וברגע שיביעו כוונה זו יוכלו לעשות ככל העולה על רוחם, להיטען באהבה, בעוצמה, באנרגיה או בכל דרך אחרת או דבר אחר אשר יבחרו לעשות, אך במסגרת האולם אשר בו אנו נמצאים כעת. וכעת כל אחד ואחת מכם נעטפים במעין בועת קריסטל שהמרקם שלה מעט פלסטיקי, מעט ניילוני, בצבע ורוד שקוף. כעת אותה אנרגיה של הבשלה וריכוך יחד עם ההכנה מסיימת את תפקידה, והיא פשוט נספגת בתוככם ומהבהבת, או יותר נכון זורחת ופועמת. כאשר כעת כל אותם המאסטרים מתחילים לטפל בכל אחד ואחת מכם, בתוך המנגנונים של ה-DNA. פשוט אפשרו לתהליך להתרחש. כאשר זכרו, הם עובדים על כל אחד מהמנגנונים שקשורים להתעוררות מחדש ולאפשרות החיבור בין המימדים המנוגדים לעת עתה, בכל הרמות ובכל הקבוצות של ה-DNA בכל אחד מהגופים. כלומר, בכל אחד מהגופים הם מטפלים ועובדים גם על אותן הקבוצות, כפי שתיארנו קודם לכן. הקבוצה הראשונה היא של שני הביולוגים והעשרה הנוספים, הקבוצה השנייה היא 113 עד 24, והשלישית 124 ועד 36. ה-36 היו בלמוריה, ה-24 באטלנטיס, לאחר מכן ה-12 באטלנטיס, ולאחר הנפילה הגדולה נשארתם עם שני סלילים ביולוגיים פועלים
כאשר כל שאר הסלילים נמצאים ברמות שונות של תרדמה ושל ניתוק, כאשר בתקופת השנים האחרונות יצרתם את החיבור והאירור מחדש בקבוצה הראשונה של ה-DNA, ואף התחלתם בקבוצה השנייה מעט, אך התהליך עדיין נמשך, עדיין קיים בעיצומו, וכעת העבודה היוצרת את אפשור המנגנון ליצור התאמה בין הממדים נעשית בתוך ה-DNA שלכם, בכל הרבדים שתוארו ובכל הגופים, כמובן בהתאמה לרטט של כל אחד מהגופים ובנשמה עצמה. ניתן לתהליך להתרחש כעת. ממש קיים חלקיק בתוך המנגנון אשר התנוון. אנו נראה את המרפאים חותכים את אותו חלקיק, מוציאים אותו עם מעין פינצטה ויוצרים חלקיק מנגנון חדש באמצעות אנרגיה, תדרים וחומר אנרגטי אשר מגבשים ומתאינים ברטטים מסוימים. והחלקיק הזה של המנגנון נראה מעט כמו אצבעון, אבל חלול, כלומר חלול משני הכיוונים, כאשר החלק הצר שלו מוכנס פנימה והחלק הרחב שלו מוצא החוצה. אך בשלב מסוים הם מסדרים את אותו חלק במנגנון בצורה המדויקת ביותר, את אותו חלק חדש, והמלאכים הנמצאים באותו מרחב עמנו ואנו מחברים את הצריך חיבור. המרפאים מתחילים מחדש כעת את ה-DNA שלכם, הוא מתחיל לרטוט בצורה מאוד עמוקה. כאשר למעשה ההתחול נעשה על כל התא עצמו ולא רק על ה-DNA. מכיוון שגם מבנה התא עצמו, מבנה הקרומים, נוזלי התא והעברונים הנמצאים בתוך כל אחד מהתאים, בנוסף לגרעין אשר בו ה-DNA, כולם עוברים כעת סוג, כל אותם חלקים בו זמנית עוברים את ההתחול מחדש. ונאפשר ממש לתא להתחיל לרטוט מהחלק התחתון שלו, כאשר האנרגיה הרוטטת עולה בתוכו, בתוך הקרומים, בתוך הנוזלים, בתוך העברונים, מגיעה אל הגרעין, ובתוך הגרעין מתחילה להרטיט ולשנות את מבנה ה-DNA, כפי שהיא עושה על מבנה הקרומים כעת, האנרגיה אשר אותם מפעילים המרפאים. ממש שינוי של קרומי התא, של נוזלי התא, של העברונים בתא. ושל הגרעין עצמו, כשה-DNA במרכזו על כל קבוצותיו ובבדיו. אפשרו לתהליך להתרחש, ודעו כי התהליך נעשה בו זמנית בתוך
כל התאים שלכם, הן בגוף הפיזי, הן בגוף האתרי, ברגשי, בשכלי, בנשמתי ובנשמה עצמה. פשוט אפשרו לכך להתרחש. העבודה נעשית בו זמנית על כל הגופים, על כל התאים, כאשר המרפאים מתאימים לכל אחד מהגופים ולכל אחת מהקבוצות שבכל אחד מהגופים, את הפעלת הרטט ואת התמרת הרטט והתמרת מבנה החומר. ממש המולקולות והאטומים עוברים כעת סוג של שינוי מאוד עמוק בכל אחד מהגופים בהתאם לרטט המתאים לו, ובכל אחת מהקבוצות בהתאם לרטט המתאים לה, קבוצות ה-DNA. אפשרו כעת לתהליך להתרחש. כאשר המטרה של כל השינוי וההתחול הזה מחדש הוא לאפשר את החיבור ואת המעבר בין הממד השלישי לחמישי בצורה המדויקת והמיטבית ביותר, כפוטנציאל עבור כל אחד ואחת מבני משפחת האנושות, באם יבחרו בכך. נאפשר זמן נוסף לתהליך להתרחש, ומתרחש בו זמנית בכל המערכות שלכם, בכל האיברים שלכם, בכל הרקמות ובכל הגופים. נבקש גם את ההתמרה של הגופים האנרגטיים, הרגשיים, ואת התדרים שלהם בתוך הגוף הפיזי. בקשו כי העבודה תעשה בו זמנית בכל הרבדים, בכל הממדים, בכל השדות, בכל הגופים, בכל הרמות של הווייתכם כעת. אנו ניתן זמן קצר נוסף לתהליך אשר הגיע כבר כמעט לאמצעיתו מבחינת ההתמרה של כל החלקים, מבחינת ההתחול מחדש של כל הגופים, של כל אחד ואחת מכם.
כעת העבודה עומדת להסתיים על כל הגופים שלכם, על כל ההוויה שלכם. אנו נבקש כעת ליצור סביבכם. לאחר שהעבודה הסתיימה, מעין בועת קריסטל אשר תתחיל להסתחרר סביבכם ותיצור אינטגרציה בין איתחול כל הגופים והווייתכם מחדש לבין ההוויה הקיימת בממד השלישי. כעת, אט אט מסתיימים הרטטים. אפשרו לבועה לעטוף אתכם ולהתחיל להסתחרר סביבכם. היא מתחילה להתאים את הרטטים אל הרטטים שבממד השלישי, אך למעשה תהיה אינטגרציה, כלומר גם הרטטים של הממד השלישי יעלו כלפי התדר אשר עובד עליכם כעת. אנו כעת נלווה אתכם אט אט אל הפתח. היו רכים עם עצמכם, תהליך עוצמתי ועמוק עברתם. תנו הוראה כעת לכל ההתחול להתחיל להפעיל את כל ההוויה שלכם ברטט החדש לאחר ההתחול, ולהתחיל ליצור את ההתאמות בין כל החלקים. כעת כל אחד ואחת מכם מוזמנים להפעיל את המרכבה האישית שלכם. אנו מלווים אתכם אל הפתח. נעמתם לנו מאוד. נתראה בשבוע הבא. מאסטר טוס. ואנחנו מאוד מאוד מודים לו. לאט לאט מתחילים להפעיל את המרכבות שלנו, יוצאים מהפירמידות, מהפירמידה, ומגיעים עד עד אל המקום שבו אנחנו יושבים. זכרו להתקרקע, לעלות חזרה את השורשים, את כפות הרגליים אל הגוף הפיזי, וגם את הצינור מלב הבורא העליון אל הגוף הפיזי. ועכשיו פשוט אני רק אתן את ההוראות של החיבור, בורא כל שישנו. הרי זה מצווה שכל החלקים שהיו איתנו בבית הספר למסתורין חוזרים כעת ומתמזגים באינטגרציה מלאה עם כל החלקים בממד השלישי. הגוף הפיזי עם הפיזי, אתרי עם אתרי, רגשי עם רגשי, שכלי עם שכלי, נשמתי עם נשמתי ונשמה עם נשמה. בורא כל שישנו, הרי זה מצווה שהנשמה של כל אחד ואחת מאיתנו מתחברת כעת אל כל הגופים ואל הכאן ועכשיו. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. בורא כל שישנו, הרי זה מצווה שכל התהליכים שנעשו יבואו לידי ביטוי מלא באינטגרציה מלאה בחיי היומיום של כולנו, בהתאם לטובתנו העליונה, לתוכנית האלוהית העליונה, ובהתאם ליכולת ההכלה שלנו ובהדרגתיות. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. ובועת האינטגרציה תמשיך לעבוד כל זמן שיש בצורך, עד שתיווצר אינטגרציה מלאה בין כל החלקים של ההוויה שלנו ובין כל הגופים. זכרו להתקרקע. תודה שהייתם איתנו היום, איתי היום. ואנחנו נתראה ביום ראשון בשבוע הבא. שיהיה המשך שבוע טוב. להתראות.